שלום, ברוכים הבאים לסרטון, היום אני עושה כספת, אתם אוהבים כספת, חשבתי שאני פשוט אגרד אחד כספת. בוא נראה מה קורה, הם קונים רק כספת אחד, אולי אפשר לנצח בו, משהו יפה, 5546, 5546, הנה, 25. אוקיי, החזרנו כסף, אז לפעמים כספת מנצח. באמת, זה מרגיש לי כרטיס טוב, לא יודע למה. אני מרגיש טוב עם הכרטיס הזה, אבל זה לא, זה רק מזל, אבל היום זה החזר לנו כסף, זה באמת לא הביא לנו כלום, אבל זה מרגיש יותר טוב מלהפסיד, כמו שאומרים. טוב, לא יודע מי אומר את זה. אני מקווה שיהיה לכם סרטונים יותר גדולים בהמשך, מה אתם רוצים, תגידו את זה בתגובות. אם זה עוד סבב של כרטיסי המשך, אבל תגידו לי איזה כרטיסים לקנות, אולי אני אתחיל עם כרטיסי המשך בהמשך. להתראות.